ما تنساوش ديروا جيم للفيديو وابوني للقناة هكذا باش يوصلكم جديد لي دور في الجزائر. تمت العالم الثانيه يذكو لفيصوي كسبي من ممشلت جرمانيا مدوبر بفيصوي حد بعامي للي نردفو على يد مشتار فيشي ششيتف باولاي مناصيم نحن ام دكتور يوسف شربيت وحوكر يادوت الجزائريا المخلقه لتولدات اسرائيل اونيفرسيتات باريلان. سلام لك دكتور شربيت. طيب كم كنت ذي خلق צריך لمر مع السيپور شلو مسوبر او لو مسوبر مسبيك ביחס לשואת יהדות צפון אפריקה. מה מצליחה להשיג בכל זאת ועדת התביעות עם הסוגיה הזו, עם אותו פיצוי חד פעמי? טוב, ועדת התביעות בעצם מביאה את המשוואה לשלמותה. זאת אומרת שבעוד שההודה בשיתוף הפעולה ובפשעים שנעשו בתקופת וישי, הרי שגרמניה עכשיו מודה בחלק השני של המשוואה, במעשים ובפשעים שנעשו לגבי יהודי צרפת ויהודי אלג'יריה, שהם היו צרפתים מ-1870, הם שייכים לחברה הצרפתית. אלג'יריה תחת שלטון צרפת. כן, היא גם, אלג'יריה הייתה מסופחת לצרפת, ולא רק פרוטקטורט, ובנוסף לכך, יהודי אלג'יריה באופן כולל התאזרחו ב-1870 מתוקף צו קרמיו. אז מה המצב שלהם בעצם עם, בזמן מלחמת העולם השנייה של יהודי אלג'יריה? למעשה יהודי אלג'יריה עברו תהליך שהוא שואה. זאת אומרת, שואה איננה מסתכמת במספר מקברי של נספים בשואה. זו אחת הטעויות שאנחנו יודעים בחברה הישראלית. למעשה, מתודולוגית, צריך להתייחס לשואה כדבר כתהליך שמסלים ומתפתח, שראשיתו בחקיקה מפלה ואחריתו בשילוח של יהודים למחנות השמדה אשר היו בפולין. ואתה אומר יהודי אלג'יריה הם תחת המכלול הזה של אותו תהליך שאתה מסורת. יש לנו את כל הפרמטרים, את כל השלבים, שזה מתחיל בחקיקה מפלה כאמור, בגטואיזציה, ב...